שמח, שמח להיות בנהריה. עיר מוזרה, עיר יפה. עיר יפה, ויש פה הרבה דברים מוזרים. קודם כל קוראים לכם נהריה, והנהר אין אותו. נתתם הבטחה ואין את ה... ראיתי, יש קצת זרם, היה איזה דג אחד ככה. ממש עצוב, הקטע של הנהר, אבל עיר ממש יפה. יש בכניסה, לקחתי שמאל איפה שהמזרקה, זה נראה כאילו שהיה פיצוץ בצינור במקלחת. המזרקה כאילו גם, היא כמו הנחל, יהיה פה משהו. למה אתם לא שמים מים? מי מנהריה במקור? למה אתם לא שמים מים בנהר? תחתיך? כי זה השם של העיר, אתה מבין? זה כמו שבנתניה... למה אתם לא שמים מים? בטח באו מאוד אזורים, אם מישהו רוצה. אקו. אחד המקומות, אחי. וואלה, אחי. באמת מקום מגניב. אם הייתי יכול כאילו לבחור איפה לגור... אקו. אז הייתי גר איפה שאני גר עכשיו, אני יכול לבחור, אחי. יש לי כסף. נכון שלא, אתה צחוק כמו הצבועים ממלך האריות. צחוק, אחי, של אחלה גבר. איזה חמודים. חבר'ה, מי שתהנו, אנחנו לא יודעים מתי יסגרו אותנו שוב. וכל מי שפה שרד גם את הקורונה וגם את המלחמה. זה לא צחוק, שרדתם שני דברים. תראו, יש כמה כיסאות ריקים פה, זה אנשים שקנו, הם מתו. זה לא מובן מאליו שאתם פה. איזה תקופה דפוקה, חבל הזמן, יאללה. וואי, וואי, זה נכון? מי אמרה? נכון? מה לא אהבת, דנה? שלושה ילדים קטנים. אין עונש יותר גדול מאשר לסגור אותך עם הילדים של עצמך. זה מה שהבנו מהקורונה הזאת, אין עונש יותר גדול מזה. שמור אתה עליהם עכשיו. מה, אתם לא נורמליים? זה קקות קטנים. מה שאני הכי שנאתי בקורונה זה אנשים שהיו רוחניים על התקופה, בדרך כלל זה אנשים עם כסף. מה אתם מדברים? לא מבין מה כולם מתלונים, זו תקופה מהממת. תקופה מעולה, איך אתם לא רואים את זה? זה זמן להיות עם המשפחה, זה זמן לגלות תחביבים חדשים. זה זמן לעשות מה שבא לך, זה זמן לקנף עוד שחברות בתוך הפנימיות של עצמך. זה זמן להיות עם הילדים, סוף סוף אני רואה את הילדים שלי, בקושי הכרתי את הילדים. אנחנו, מעמד הפועלים, אנחנו היינו יותר בגישה של... מים. קשה להיות רוחני כשאין לך שקל על התחת. תקופה מוזרה. בתחילת הקורונה, אנחנו יושבים כזה, עושים פגישה, איזה 10 אנשים, משהו לטלוויזיה, וכולם כזה מתיישבים עם מסכות, מכירים את זה? ואז איזה דקה אחרי מורידים את המסכות. כאילו אתה מסתכל על אנשים, אתה אומר, הם נראים לי סבבה. ואז מי שמולי התעטש, והוא רצה לחסום את ההתעטשות עם היד ככה, הוא שם אגרוף כזה בשביל לחסום את ההתעטשות. מה הבעיה? הוא לא סגר את האצבעות עד הסוף. הוא ירד את האפצ'י כמו טוטו, הוא ירד לי אותו לתוך הפה. אחי, אני מעדיף שתרסס אותי חיצונית. אני 3 חודשים לא התקלחתי. בסגר הראשון 3 חודשים לא התקלחתי, כי אני רגיל להתקלח לפני שאני יוצא מהבית. זה מה שבאמת קרה עכשיו. עכשיו, המצב היה כל כך גרוע, שהכלב שלי הפסיק ללקק לי את הראש. פה אתה יודע באמת שהגזמת. הוא כל בוקר בא מלקק לי את הראש. עכשיו, זה לא שהוא לא בא, הוא בא, הוא ניסה, הוא כזה נתן לק... זה כלב שאוכל חרה, חשוב להסביר לכם את ה... להסביר את רמת הגועל. אבל היו גם דברים טובים בקורונה, היו דברים שממש אהבתי. היה מישהי בבניין, היה לנו קבוצת וואטסאפ, כל אחד כותב דברים שהוא לא צריך, כאילו מוצרים, כל מיני דברים, שלא תלכו למכולת, בתוך הבניין, שנוכל לעשות כזה סחר חליפין, ומישהי רשמה בקבוצה של הוואטסאפ, היי חברים, נשבע לכם שזה אמיתי לגמרי, אני מפשירה את החלב אם שלי. אם מישהו צריך חלב מדהים, אני מפשירה אותו, דברו איתי. זה 600 איש בקבוצה, אף אחד לא ענה לה. אז היא דפקה עוד איזו המלצה, איזה שעה אחרי, 11 בבוקר, חושבת, זה חלב ממש טוב. אני לא שתיתי אלכוהול ולא ישנתי כל התקופה. אני אגיד לכם מה, אני לא קורא את כל המילים, כשיש הודעה, אני לא קורא את כל הפרטים עכשיו, איזה חלב זה, מה זה, אני צריך חלב, לך יש חלב. נגמר לי החלב לקפה, וואלה, יש לך חלב, הלכתי, איזה קומה, יאללה, תביא את החלב, לא להתחיל, כל עוד פרטים, תביא את החלב.
אבל זוכר מה הסטלה שזה היה נראה לי מוזר, כאילו החלב בתוך בקבוק מים. למה? מי שם חלב בתוך בקבוק מים? זה מוזר עם האווירה, תעבירי לקנקן. אבל בכל זאת, קפה הכי טעים ששתיתי בחיים שלי. קפה כל כך טוב שהייתי חייב להיות בטוח שזה מהחלב, אכלתי עם זה שתי קעריות קורנפלקס. מדהים. מדהים, אפילו החמאתי לה בקבוצה, כתבתי לה, וואו. איזה חלב מעולה, כל הכבוד. כתבה לי, אני כל כך שמחה לשמוע שהתינוק שלך אהב. כתבתי לה, רוצה לשמוע משהו מצחיק? אני, אין לי תינוק בגדול. עזבה את הקבוצה ואת הבניין באותה שעה. קודם כל, כולם התחסנו? סתם מעניין אותי, כי אני לא רציתי להתחסן, אני מאמין בקונספירציות, אני חושב שזה טמטום. פחדתי להתחסן, אני מאמין בכל השבבים, הכל, תנו לי כל מה שלא תתנו לי, מהסמים, אני מאמין להכל. אבל אז הם אמרו שמי שמתחסן מקבל פיצה. ופה שתי עקרונות שלי, למות מהר יותר, אבל עם פיצה. הלכתי להתחסן, לא, האמת, הסיבה שהתחסנתי זה פחדתי מתופעות לוואי, פחדתי מתופעות לוואי שלא יהיו לי. שכאילו, בגלל שפייזר הם עושים גם את הוויאגרה, אז פחדתי שיהיה תופעות לוואי, נגיד, שזה יגדיל לאנשים את האיבר. וכאילו יהיה לכם במדינה איזה 3 מיליון גברים עם בולבול מטורף, ורק המתנגדי חיסונים, פתאום פייזר ישלחו עוד מנה, הם תקנו את הבעיה. ואז ניקח את המנה השנייה וזה לא יעשה כלום, ואז תהיה הפגנה מול בלפור כזה, הפגנת הבולבול הקטנטן. אנחנו רוצים את הבעיה שהייתה קודם. וביבי יצא כזה החוצה מבלפור כזה, בגלל שהוא לקח את 1,000 מנות הראשונות, כזה בולבול ענק, יעיף את כולם. עם היער נתניהו שלו כזה, יעיף אותם. אז בגלל זה התחסנתי, אבל עכשיו יש ממשלה חדשה שזה כאילו מוזר, זה כאילו... ציפית שביבי, בגלל שהוא ראש ממשלה זיין, שהוא יפסיד למישהו חזק. הוא כאילו הפסיד לבנט, 6 מנדטים, זה כזה, זה מרגיש כאילו, נכון? הנאום היה, מה זה עצוב, הנאום של בנט בכנסת? זה היה נראה כזה ש... לא, גם צעקו עליו, וגם לא הקשיבו לו. זה לא ראש ממשלה, שכאילו, חבר'ה... זה היה נראה כמו מורה מחליפה, שהכיתה לא בעניין. נכון? חבר'ה, אני המורה של כולם, סתמי את הפה, זונה! חבר'ה, אני אוהבת גם את מי שלא אוהב אותי. ועכשיו, החפיפה הייתה חצי שעה, הייתה חפיפה חצי שעה בלשכה של ביבי וזה, שהוא חפף את בנט, חצי שעה. אני עשיתי יום קקה 40 דקות, אה? חצי שעה חפיפה. זה השולחן, ספה יש פה, חדר ישיבות, שירותים. מה עם איראן, ביבי? זה אל תיגע, אני עוד שבועיים חוזר, אני אסדר את זה. יש פה ערבים גם דרך אגב? חצי. מי שחצי ערבי זה מספיק לי. מה זאת אומרת חצי? את חצי גרמניה, חצי ערבייה? כן. כמה אויבים בבן אדם אחד? מה? מה זה? חשבו ששתלתי אותך עכשיו, אני מכיר את התגובות ביוטיוב. זה לא יכול להיות, הוא שם אותה בכוונה שהיא תגיד את זה. האם אנחנו מכירים מלפני סוהה שליינצנוויינגר, לא יודע איך לקרוא לך, אבל... היה קרב מטורף עם חמאס, קרב מטורף. אנחנו לא הפסדנו לאף מלחמה. מאז שישראל קמה לא הפסדנו לאף מלחמה, טפו טפו טפו, היו 7 מלחמות. ובמבצע האחרון הפסדנו בדעת הקהל העולמית. למה ג'י ג'י חדיד היא נראית טוב? ויש לה מלא עוקבים. כל מי ששונא את ישראל זה אנשים מאוד חרמנים, שמת להם? אני נכנסתי לראות מי זה הג'י ג'י חדיד הזאת. למה הפסדנו בקרב על דעת קהל למישהי שהיא כוכבת אינסטגרם? זה מה זה מוזר? ונכנסתי ואני מתחיל להסתכל, בונה, שווה. בונה, שווה. פתאום בגד ים וקצת ציץ, כס, בורח. ולאט לאט השתכנעתי שהיא צודקת. נשבע לכם, נכנסתי בכעס ולאט לאט, פרי פלסטיין!